טוב, אז מה קורה אלופים? אנחנו כאן עם יעקב לוק, או לוק, בדרך כלל קוראים לו לוק, אתה ככה יכול טיפה לספר על עצמך לפני שנתחיל? כן, אני יעקב לוק, אני בן 17, מתחרה MMA, ג'יצו, תאילנדי, אלוף ישראל, עד גילה 18, השנה, עד 65 קילו, בעזרת השם, השנה אנחנו טסים באליפות עולם, ומקווה להצליח. ומה הסיבה, לוק, שהגעת לתוכנית שנרשמת, למנטליות של מאני טיים? מה הסיבה שהגעת לתוכנית? הסיבה היא כזאת, שנה שעברה התחרתי גם על אליפות הארץ, וסיימתי מקום שני שלוש פעמים באותו יריב, וכאילו כשהפסדתי בשתיים הראשונים אמרתי, בסדר, אוקיי, יכול להיות שהוא יותר טוב ממני, אבל כאילו פעם השלישית אמרתי לו, התכוננתי חזק, עבדתי קשה, כאילו, יש כאן משהו יותר, זה משהו אחר, זה לא, זה כבר לא פיזי. הפסדתי את זה, ומאוד התבאסתי, אמרתי, זה חייב להיות משהו במוח, זה משהו במוח, הרגשתי אני הרבה יותר חזק ממנו בקרב, אני יותר טוב, אני פשוט יותר טוב, הפסדתי את זה, וכל פעם מסתכלת על הסרטונים שלך, באמת, ואמרתי, הלאה זה עוזר, זה עוזר, אמרתי, מעניין אותי מה יש שם, כאילו שלוש חודש, כל מפגש, כאילו, מה הוא מביא שם שיותר מכל הסרטונים שאתה מעלה, כי הסרטונים שלך תוכן פצצה. כן, גם עקבת איזה שנתיים כמעט עד שהגעת לזה, נכון? כן, עקבתי הרבה זמן. קפתי הרבה זמן, לא, בהתחלה רציתי, ולא היה לי כסף, ואז אמרתי, אכפת לי, עבדתי, ותכנתי את כל הכסף שלי לכל השנה, כי כל השנה אני לא עובד, ואמרתי, ואותך זה לא נכנס בכלי, אמרתי כאילו, אין לי עכשיו כסף לזה, אמרתי, לא אכפת לי, אני משלם. ממש, כאילו מהכסף שלך שעבדת, הלכת לעבוד, באת ואיזה... הכסף שלי, רק הכסף שלי, אמא שלי, אמרתי לה, אמרתי לאמא שלי, אם היא נתה לי, אמרת לי, מה זה? אמרתי לה, דברים במוח, כאילו, צריך לחשוב, צריך לדעת איך לפעול, היא אומרת לי, מה לשטויות האלה, כאילו, עזוב אותך, לך, לך. לך תתאמן כבר, אתה מתאמן זה מספיק, ואז כאילו אמרתי לה, אוקיי, אתה לא רוצה לשלם, בסדר, בוא נעשה את השיחה איתך, אתה אמרת לי שיחה עם מורה, אמרתי לה, השיחה איתו, אני משלם, אני שם, שמתי את כל הכסף, באמת, לפי דעתי זה שווה, חייב את זה, מי שיש לו את היכולות הפיזיות, שהוא מצליח פיזית ולא מצליח מנטלית, והוא נשבר בגלל משהו, ואתה אפילו אין לך מושג מה זה. בתור לוחם, בתור שחקן, אתה איך מושג מה זה אפילו, אתה אומר מה זה, אבל אני טוב, אני מצליח, פתאום אתה קורס, אתה לא מצליח לעשות כלום, אני חושב שזו הסיבה שהצטרפתי, גם יכול להגיד, בתחרות הראשונה שהפסדתי שנה שעברה, אני יזמתי הרבה הרבה פחות ממה שיזמתי הפעם, הפעם בשתי דקות יזמתי מה שפעם, אז הייתי יוזם בארבע דקות, ואפילו חץ, עבדתי הרבה יותר טוב. ואיך הייתה התחרות עכשיו שהייתה לך? זה כאילו אותה תחרות בעצם? אותה תחרות, עכשיו אני סיימתי מקום ראשון, שליקה מלאה, באמת בלי פחד, על ההתחלה, בהתחלה אמרתי, אני אשחק איתו קצת, אני ארגיש אותו, ואז אמרתי, שום דבר, לא אכפת לי מי זה אפילו. אני ישר נכנס, אני ישר הולך ל... המשחק שלי, וזה מה שעשיתי, ישר נכנסתי למשחק שלי בלי לחשוב הרבה, וניצחתי את הקרב בשליטה מלאה, 100% שליטה. מדהים, שזה כאילו משהו שבעבר פעם היית קצת כזה נמנע או מהסס לפעמים בפעולות או... הייתי מפחד לעשות הרבה פעולות פעם, פעם הייתי מנצח תחרות, מפסיד תחרות, מנצח קרב, מפסיד קרב, דברים שאני טוב בהם הייתי מנצח, דברים שאני לא טוב בהם כל כך הייתי, מפרקים אותי, ותכלס אני יותר טוב. תכלס, אם אתה לוקחתי באימון, אתה אומר, וואו, איזה חיה פתאום בתחרות, אתה אומר, מה יעקב, איך זה יכול להיות, תראה את ההבדלים, כאילו, זה לא הבדל, זה לא הבדל קטן, זה לא הבדל של פה אני מכניע, פה אני לא מכניע, זה הבדל של פה אני מתפקד מטורף, פה לא. ואיך נראה היום התפקוד שלך בזמן קרב, תפקוד הפיזי, התפקוד המנטלי? מנטלית אני לא נשבע, האמת שפעם, אתה יודע, הייתי, יש לי חבר באימון, שמביא לי 1-2, ואז אני כאילו הולך אחורה, וזה, היום ולא, היום אותו דבר, נכנס כל הקרב, כל הקרב אני יכול לאכול מכות, כל הקרב אותו מטרה, בום, כל הקרב הולך קדימה, זה המטרה שלי, גם אם אני מפוצצים אותו, אני חייב ללכת קדימה, זה כל החשיבה שלי בקרבות. ומה בוא נגיד, אתה כאילו לא היית, יש נטייה כאילו לחשוב שספורטאים שמצטרפים לתוכניות, לתהליכים, לאימון מנטלי, כאילו שאיזושהי נטייה, איזושהי סטיגמה לחשוב שזה ספורטאים שהם במשבר, ספורטאים בחולשה, אתה לא היית, אתה היית מקום שני, מקום ראשון בארץ, כאילו, יש... בדברים שאני בג'ו-ג'יצו ברזילאי נגיד, אני הייתי מקום ראשון, אני עד היום מקום ראשון, אני כמעט לא יורד משם. אף אחד לא מנצחתי כמעט, חוץ מהטופ הארצי שעליתי ומצחו אותי, אף אחד לא מנצחתי ב-70 בג'ו-ג'יצו. MMA הייתה הבעיה שלי, MMA גם שם את המימונים והכל, אז הייתי חייב לנצח שם, בג'ו-ג'יצו אני מנצח. יש לי גם עוד שבועיים תחרות, אני מנצח שם.
אבל כשאתה מנצח פה ואתה מפסיד פה, אתה שם לב שיש כאן משהו מוזר. אתה אומר, זה לא יכול להיות. אתה מרגיש את היריב, אתה אומר, וואי, אני יותר טוב. איך זה יכול להיות שהוא מנצח? אני מנצח פה, מנצח פה, ופתאום פה אני לא מנצח, משהו פה מוזר. כן. ולא, לא כזה רגיל. אני הסתכלתי ואמרתי, פיזי זה לא. אני הסתכלתי, דיברתי עם המאמן שלי, אמרתי לו, מה אתה עושה יותר אימוני כוח? הוא אומר לי, לא, אתה עושה אימוני כוח כל יום, אתה עושה הכל. מה, אין יותר אימונים? אמרתי, אני אכניס יותר אימונים, אבל יש לי בית ספר, אבל יש לי זה, אני לא מצליח. אמרתי, אין, לא, זה לא פיזי, זה לא, לא משנה כמה אני אעבוד. אם אני לא, אם אני אפחד ליזום, המאמן שלי גם אמר לי, שאני לא יוזם מספיק בקרב, אני לא יוזם, אני לא עושה, אז זה לא משנה כמה אני אתאמן. אני לא יוזם בקרב, מה זה עוזר? אז הבנתי, אמרתי שזה משהו פה. וגם שהיית במקום שהוא יחסית טוב בטופ הארצי, אמרת, אני רוצה לקחת את זה שלב קדימה, להיות יותר טוב, לעשות דברים בצורה עוד יותר טובה, לשפר את הביצועים שלי, להיות, כאילו אם אני עכשיו טוב, אז מה אני יכול להיות אם אני באמת גם אתחיל לעבוד על המוח שלי ועל הברמה המנטלית? אני כל הזמן חשבתי שעליתי לקרבות והייתי מנצח אותם, גם שהייתי, אפשר להגיד, הסוג של הבלתי מנצח התקופה הזאת, הייתי עולה קרבות והייתי מנצח הכל, אבל תמיד הרגשתי שאני יכול להפיק יותר. תמיד הרגשתי, אמרתי כאילו, אני מנצח, אני שובר את היריבים שלי, אבל אני יכול לעשות יותר, אני יכול להיות יותר טוב, אני יכול להיראות יותר טוב, אני יכול לשלוט ביריב יותר טוב, אני יכול. ואף פעם לא הבנתי למה זה לא קורה. היום זה אני שולט הרבה יותר טוב, אני פשוט לא אכפת לי, אני פשוט נכנס, דורס, זה 100% התחייבות. אם אני לא מצליח, זה אומר שהיריב ממש חזק, כמעט 70%, 60%, אני נכנס, דורס, לא יודע, נופל, קם, חייב, כאילו, אני כל הזמן בראש כזה, אני אומר, אם אני נכנס, זה כניסה, זה עד הסוף. אני לא עכשיו נכנס חצי, נופל, אך, קשה לי, כל מי תקן לי הזה, שום דבר, אין. מדהים. ומה קיבלת שהצטרפת לתוכנית? מה ההצלחות? מה קרה לך בעקבות התוכנית? מה קיבלת ממנה? דבר ראשון, אני קיבלנו הרבה כלים לדעתי, כמו הדמיה המנטלית, שזה דבר לפי דעתי מטורף, שאם יש לך יריב אתה מכין אותו בראש, זה הזוי. זה גם עוזר לך לראות הקרב, זה גורם לך איך אתה רוצה לראות הקרב, ואיך אתה רואה את הקרב במציאות, זה יחסי דומה. אם אתה ממש מתחייב, זה יחסי מאוד מאוד דומה. קיבלתי גם את הסדר יום, הסדר יום מאוד מאוד עוזר לי ככה לרשום הכל, פתקי מטרות לכל דבר. אם אני רוצה, נגיד, אם יש לי מטרה היום באימון, אני יכול לעשות את עם מטרה ממש גדולה, לתחרויות, איך אני רוצה שהדברים ייראו. הפירוש לחץ מאוד מאוד עוזר, כי לפעמים באמת אנשים טועים להיות לחוצים. אני נגיד, יש לי חבר שאמר שאני הבן אדם הכי רגוע לפני התחרות שהוא ראה. אמרתי לו, כן דבר כזה לחץ, מה זה לחץ? קודם לי הראש, אבל זה טוב, הכל טוב. אז זה לא כלום, זה לא משפיע כבר, אתה עולה ונהנה מהקרב, אתה נהנה מהאווירה, נהנה מהרגע. מה ההצלחה הכי גדולה שקיבלת? מה ההצטרפות לתוכנית, לתהליך הזה? האישי שלי זה גם שלקחתי את אליפות ישראל, זה היה לי מאוד מאוד חשוב. והייתי אפשר להגיד אפילו חייב את זה, וגם אני חושב שאני כבר לא מסתכל על מתחרים, לא אכפת לי מה, לא אכפת לי, אם אני רואה עכשיו יריב, פעם הייתי אומר, וואו, זה ענק, מה זה, זה גדול, יו, היום כאילו, לא אכפת לי, יש לו ידיים ענקיות, לא אכפת לי, אני יודע שברגע שאני אפיל אותו, או שאני אביא לו את גופר, כל הגודל יצטמק, אני יודע טוב מאוד שאם אני אעשה דברים, ואם אני אפחד, אני אוכל אותה, אבל אם אני אעבור כמו שצריך, אני אלך עליו. מה היית אומר לספורטאים שככה מתלבטים להצטרף, לא להצטרף, אני אעשה, אני לא אעשה, אתה התלבטת איזה שנה? אני קראתי הרבה מאוד זמן, הייתי אומר להם דבר כזה, אם אתם באמת רוצים להתקדם, אתם באמת רוצים ספורטאים טובים, אתם רוצים לנצח משחקים, אתם רוצים, לא יודע, קרבות, כדורסל, אם אתם באמת רוצים, תצטרפו, אם אתם כאילו, תחביב וכזה, לא יודע, תתאמנו עוד. תתאמנו עוד, אבל אם אתם באמת רוצים להיות אלופי ישראל, אבל אליפות עולם, נגיד, יש לך 30 מתחרים, אתה חייב את זה, אם אין לך את זה, אתה לוחם בינוני. אני הייתי אומר להם שמי שרוצה להיות אלוף, פשוט חייב את זה, אין פה משהו אחר, אין דרך אחר, חייב את זה. כל הכי טובים בעולם עושים את זה, כמו שהכי טובים בעולם הם הולכים למגרש ומתאמים על הזריקות, אתה צריך את זה למוח, חובה, זה לא, זו לא שאלה, חובה, 100% חובה. יא, מדהים, איזה כיף, אז המון תודה לוק, וגם חבר'ה, נאחל לו המון המון בהצלחה.